נמצאים באולם רביבים ומקיימים את האליפות קידנט ואבנר, הכל במסגרת ליגת ממנית ראשון לציון, והאולם די מלא, ארגון למופת בעזרתה של שירלי קליין והקפטניות שלה. ממנית זה פרויקט חברתי ספורטיבי שמאגד בתוכו נשים מכל הקצוות שבאות משחקות, נהנות פעם בשבוע, זוכות כדור, תופסות, מתאמנות, משחקות בליגה, תלבושת. In the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita, and as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good, let me simply singing the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Jump up and down and move it all around. Shake your head to the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one step right, one to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. בין ילדים, אימהות, אבות, טורנירים כל מיני, ובאו כל מיני ילדים, וזהו. ממנית זה בכלי כיף, זה הלוואי שיהיה זה כל הזמן. במסגרת הטורניר אבנט, שהיה ליגה לאימהות, רב להגיד שפרס נובל, היא הייתה הקבוצה שניצחה, היה אפינינג מקסים ויפה, שגרה גם את הילדים ששיחקו בקידנט. אשתי מאוד מאוד נהנית במסגרת ממנט, מקווה בקבוצה פרס נובל, פעילות גופנית מצוינת פעם בשבוע, מתאמנות, יש סביב זה הרבה ריגוש והרבה כיף. אני מאוד נהנית ללכת לאימונים, אני חושב שממנת לתרבות הספורטיבית הישראלית הוא משהו נפלא. כפרויקט חברתי, הליגה מארגנת מספר אירועים חברתיים במהלך השנה. אחד מהם היה היום, זה נקרא פרויקט קידנט ואבנט, שבעצם היום השחקניות, האימהות, ישבו מהצד ועודדו את הגברים ואת הילדים, והילדים והגברים לקחו חלק במשחק.
האימהות שמשתתפות בפרויקט הזה שנקרא מאמאנט, שבאות מכל שכבות הגיל, מכל רחבי העיר, הן בעצם מהוות דוגמה להתנהגות ספורטיבית, בכלל ספורט כמה הוא חשוב ביום יום שלנו. הילדים נחשפים לספורט, האבות מתעניינים, לוקחים גם הם חלק, ובעצם בצורה הזאת אנחנו יוצרים יותר אנשים מכל הגילאים שלוקחים חלק בספורט. בעצם מהמקום הזה אני קורא לאמהות בראשון ובכלל בארץ, ואגב עכשיו אנחנו גם חוצים גבולות לחוץ לארץ, לבוא ולקחת חלק בליגה המקסימה והנפלאה הזאת, שבעצם נותנת דוגמה למשפחה שלהם על התנהלות ספורטיבית, על שמירה, על גוף בריא ונפש בריאה, Mambo number 5. מה שלא היה קורה במידה והאימהות האלה לא היו נחשפות למאמאנט.